תקועה בחיים של מישהו אחר. לעשות תואר ראשון, לעשות תואר שני, מוצא עבודה טובה, לקחת משכנתה. אני מרגישה שאני נובלת, פשוט נובלת. אני מרגישה שהחיים שלי תקועים, אני אוכלת מסטופר, אני מתקלחת מסטופר, אני לא מרוצה מהזוגיות שלי, אני לא מרוצה מהעבודה שלי. כל מה שאני עושה זה אוכלת, ישנה ועובדת. מה התכלית? אני אתן לך את הטלפון של הפסיכיאטר שלי. הכדורים שהוא נתן לי עושים פלאים.